בוקר טוב לכולם, בוקר מרגש ואפילו חשוב. תודה לדמרקר על ההזמנה להיות שותפים בכנס של צמיחה בנגב, ועוד בבירת הנגב בבאר שבע, בהובלת שותפנו, רוביק דנילוביץ', מנהיג אמיץ. תודה לך ולכל הרשויות בנגב ובגליל. תודה גם לכל מי שמגיע לו. תודה גם לכל מי שטרחו ובאו לדרום בתוכם, לשותפנו ותומכנו, ובהזדמנות הזאת תודה מיוחדת לאלו שמאחורי הקלעים, החלוצים בני זמננו שמגשימים בפועל, אנשי ומתיישבי תנועת אור. הנני אני ממס, אני לא שר ולא נגידה וגם לא ראש עיר. אנחנו במקור כמה חברי ילדות מהמרכז, שבגיל 17, אחרי שחזרנו מהמסע ממחנות ההשמדה בפולין, החלטנו שכשנשתחרר מהצבא, נקים ארגון שיגרום לישראל להיות המדינה שהכי טוב לגור בה. החלטנו לקרוא לארגון אור, שלא יהיה יותר חושך. ביחד עם אופיר פישר, אחי ושותפי לדרך, ושני חברי ילדות נוספים, יצאנו לטרק שאחרי הצבא. דווקא בישראל, למצוא את האור. רצינו לפתור את הכל. חינוך, חברה, תרבות, בריאות, כלכלה, ביטחון אישי, צמצום פערים, תדמית ישראל בעולם. מה לא? במסע בתוך המדינה שלנו פגשנו הרבה חוסר אמון, פירוד, פחדים ומגמות של ייאוש ובריחה. החלטנו שמעל הכל צריך למצוא את הפלטפורמה המעשית, שגם תיגע בכל האוכלוסיות, בכל האתגרים, ותאחד את כולנו סביב חזון ומטרה משותפת למדינה שלנו. וככה הגענו לנגב ולגליל. הבנו ש-75% משטח המדינה שנמצא בקונצנזוס מכיל רק 24% מהתושבים, ושהמדינה יצאה קצת להפסקה ב-40 השנים האחרונות מהמקומות האלו. עם תום המסע בגיל 22, 3 חודשים אחרי שפגשנו את שר התשתיות של אז, אריאל שרון, הקמנו יישוב בנגב. 15 שנים חיכיתי לכם, הוא אמר. 15 שנים שלא הוקמו יישובים בנגב ובגליל. למזלנו, לא הבנו לאן אנחנו נכנסים. מצאנו את עצמנו צפונבונים מפונקים מפתח תקווה ורעננה, כמו חלוצים של פעם. טובים בסבך העשייה והבירוקרטיה והרשויות, הבנו שזו הציונות החדשה, להתיישב בקונצנזוס. אבל גם הבנו שחסר לנו הרבה מידע, ומעל הכל חזון בהיר, אסטרטגיה מאורגנת שתחבר בין המצוי לרצוי. אז הקמנו מרכז מידע והמשכנו להקים יישובים, ובמשך 3 שנים הכנו תוכניות אסטרטגיות, לא ידענו שקוראים לזה ככה, אבל הגענו למסקנה שחייבים להביא לנגב ולגליל 600,000 אנשים נוספים. ב-2005 המדינה קבעה לאחר הרבה בדיקות יעד לאומי של 600,000 מתיישבים לנגב ולגליל עד 2020. באותה שנה מופלאה גם אושרה העברת הבסיסים לנגב, הקמת משרד הנגב והגליל ותוכנית התחבורה הרב-שנתית, וזה הזמן גם להגיד תודה לשר התחבורה על העבודה המטורפת שקורית פה בשטח. כילדים חשבנו שזה הרבה יותר ממה שחלמנו. היינו על סף האקזיט. מתוך היכרות עם המדינה החלטנו לחכות עוד כמה דקות בסביבה. באבולוציית התובנות התחלנו להתמקד בחיזוק יישובים קיימים ולהשקיע בערים. גם מגר ראשונים, הבדואים וערביי הגליל, נכנס לתוכניות העבודה שלנו. ב-2015 סיכמנו עשור ראשון של אור. מצאנו שהעשייה כללה, למרות הבירוקרטיה, 8 יישובים שהקמנו, מעל 40 מושבים וקיבוצים שחיזקנו, 9 ערים שאנחנו מעורבים בהם בהיקפים גבוהים, סך הכל כבר יותר מ-30,000 מתיישבים חדשים שהבאנו. היינו כבר אחרי 18 החלטות ממשלה שזכינו ליזום, ועם יותר מ-2 מיליארד שקלים שדחפנו לפרויקטים בשטח. אבל בעיקר, שמחנו לראות את הפריפריה בתנופת כלכלה ותחבורה ובסיסי צהל ראשונים שמוקמים והיקפי דיור שלא היו כאן קודם. אז הכל טוב. אולי אפשר לסגור את הארגון ולהתחיל בחיים כבר? רגע לפני החלטנו לעשות עוד בדיקה, קטנה. חזרנו לנקודת ההתחלה, לשאלות של גיל 17 ולטרק של אחרי הצבא. בדקנו שנייה מה צפוי כאן בשנת 2048, 100 שנים לקום המדינה. גילינו אמת מראה. לצד התמונה המשתפרת בפריפריה, אנחנו ממש בדרך, ההפוכה. ולהלן עיקרי הממצאים, אוכלוסייה, אנחנו נהיה כאן, 16 מיליון אנשים לפחות. זה אומר 5 מיליון רכבים על הכבישים, אם בכלל יהיו רכבים אז. זה אומר לייצר עוד 3.5 מיליון משרות במשק. זה אומר לבנות עוד 2.5 מיליון דירות, זה 80,000 דירות בשנה, לא 40,000. ותקציב מדינה שכנראה יעמוד כבר על 1.5 טריליון, ותוצר לאומי שיגיע ל5-10 טריליון שקלים, מי יודע, אולי יותר. ב-2048 אנחנו צפים להיות 12 מיליון אנשים שיגורו בגוש ירושלים, תל אביב. בגליל אנחנו נהיה 2.4 מיליון אנשים, ובנגב נהיה רק 1.6 מיליון אנשים מסך כל העוגה.
המשמעויות של המצב הזה הן הרסניות. פעם אחת למרכז הנוכחי, שיהיה יקר יותר, צפוף יותר, ופשוט בלתי אפשרי לחיות בו, ופעם שנייה לשאר חלקי המדינה, שיגיעו למצבי קצה בפערים הכלכליים והחברתיים. במדינה שאין בה באמת פריפריה, זה תרחיש שאסור שיקרה. השאלה היא לא אם יש צמיחה, אלא איפה, איך, והאם לכולם. חישבנו והבנו שאנחנו בנקודת זמן משמעותית אדירה. עלינו לעבור ממדינה של מרכז אחד למדינה של שלושה מרכזים, לא מטרופולונים, זה מילה טכנית תכנונית חסרת יישום, אלא מרכזי חיים ממשיים. עלינו לנצל את תוצר דמוגרפי ולאפשר לו לצמוח ממש ככה. 3.6 מיליון אנשים בגליל ו-3.3 מיליון אנשים בנגב, ולהשתדל לא לעבור את הקאפ של 9 מיליון אנשים בגוש ירושלים תל אביב. המצב הזה, ואפשר לעשות את זה, יעשה טוב בכל המישורים, לכל האנשים ולכל האזורים. אבל איך עושים את זה? מוביל את התוכנית הזאת דווקא הדיור. זאת ההזדמנות לפתור את המשבר הנוכחי ובעיקר את העתידי, שיהיה הרבה יותר קשה ומשמעותי. יש להגדיר יעד לאומי חדש, תוספת של 3 מיליון אנשים לנגב ולגליל מעבר לריבוי הטבעי, מה שגוזר תוספת תכנון מיידית של עוד 760 אלף יחידות דיור. בנגב באר שבע, בגליל המזרחי צחר, צפת חצור ראש פינה, ובגליל המערבי עכו ג'דדה כרמיאל, אלה הגושים העירוניים של יותר ממיליון תושבים כל אחד. אלו ליבות שני המרכזים החדשים. יש לתקצב את הרשויות, שלא יהיה שום חסם לביצוע הדירות, לבנות להשכרה, לבנות, ולבנות מראש ובכמויות ובמקומות הנכונים. איפה שיהיו דירות, יהיו אנשים ותהיה צמיחה. יש להבין שרעת לדוגמה, תהיה עיר של 300 אלף אנשים. זה משנה לגמרי את נוסחת ההסדרה של ההתיישבות הבדואית. לא מאמינים שאפשר? תראו איך פיניקס גדלה בלב מדבר ביותר מ3 מיליון בתוך 30 שנה. תחבורה. עלינו להקים מערך הסעות המונים לא מהפריפריה לתל אביב, שלוקחת בכל יום את הטובים שבאנשים חזרה לתל אביב, אלא כזו שמקשרת את כל הערים במרחב של המרכזים החדשים לבירות שלהם, לבאר שבע, לגוש כרמיאל, עכו ג'דדה ולאזור צחר. יש להשקיע היום ברכבות פנים עירוניות, כי כבר יש פקקים. יש להשקיע היום בשביל להכיל את המספרים של מחר. ממש כמו שעשו בלונדון, ניו יורק, פריז, אנחנו לא שונים. כלכלה, חצי מהמענה לשאלת התעסוקה מגיע מתנופת הפיתוח, מהבנייה ומהצריכה הישירה. ככל שיהיו יותר אנשים ואיפה שיהיו יותר אנשים, שם תהיה הפרנסה. החצי השני במענה לעוד 500 אלף משרות תמון בהשקעות הנכונות, במכפלות של פארק הסייבר, של פארק עידן הנגב. המודל הוא לא השקעה צבאית עם כל הצער, אלא השקעה אזרחית. מקרה לדוגמה זה EMC או סודה סטרים, שבמענה קטן מייצרות יותר מ-1,000 משרות ומשלבות בין כל המגזרים. זאת לצד פיתוח קלאסטרים כלכליים בתחומי תיירות, אגרוטק, ווטרטק, קלינטק, בילוי, תעשייה. יש לנו בפריפריה אוצרות שעוד לא גילינו אותם. וברור, וזה לא שאלה, שעם כל הקושי, את שדה התעופה הבינלאומי הבא של ישראל צריך להקים בנגב, בנבטים. סביבה. תודה. זו ההזדמנות שלנו לשמר את נופיה בראשית ולוודא שתישאר סביבה בישראל, בגוש דן ובפריפריה. בבעלה שתתקוף אותנו אם לא נחשוב מראש, כמו בהתנתקות, בשביל 10,000 אנשים, מי יודע כמה אתרי מורשת וטבע נרמוס בשביל מיליוני אנשים. שיהיה לחץ. היום מקבים את הירוק והיפה לנו ולדורות הבאים. וכמובן להשקיע בחינוך, בבריאות ובתרבות, לא לחסוך, להשקיע השקעות עתק, במוסדות, בכוח האדם ובמצוינות. לייצר הזמנה של ממש לדורות הבאים לחיות כאן בשיא איכות החיים. כן, ככה אפשר שתראה המדינה. זה מסובך, זה גדול, זה יקר, אבל שווה. ולכן, וחישבנו את זה, וזאת הליגה, חברים, יש להשקיע בעשורים הקרובים כ-600 מיליארד שקלים. בשביל להפוך את הפריפריות למרכזים, על המדינה להשקיע כל שנה 18 מיליארד שקלים, 4% מהתקציב. זה נשמע הרבה? תחשבו על המחיר של אינטיפאדה בנגב או בגליל. תחשבו על המחיר של דור צעיר, של מובטלים, של ערים שממשיכות לקבל מענקים, של גבולות ארוכים, של יישובים בתת אכלוס. תחשבו בעיקר על המחיר של מדינה ללא חזון, ללא אסטרטגיה ברורה, מבלי לדעת מה הצעד הבא. זה מחיר הרסני, בלתי נסבל, ושאין שום סיבה שנשלם אותו. ובתכלס לא מדובר על תוספת בכלל של התקציב.
מדובר על הכוונה של הכסף, של הביצוע, למקומות שיהיו המרכזים הבאים. והכנסות אם חסר, יש מיהדות העולם, מהבונדס, יש 2 טריליון דולר ירושות בעולם שמחפשות השקעות. אם בוני המדינה ידעו בשנות הצנע להקים מוביל ארצי, ו-400 יישובים פחות מעשור, מאיפה המימון? זאת בכלל לא השאלה. תבורכו בממשלה על תקצוב 10 מיליארד לערבים ו-15 מיליארד לצפון, אבל זאת תחילת ההתחלה, ויקח לזה עשרות שנים. בישראל של 2048, רבע מהאוכלוסייה בארץ חרדית ורבע ערבית. ציונות בשבילנו היא חדשנות ישראלית, חברתית-כלכלית, שבדור שלנו דואגת לכל היהודים ולכל הערבים, בלי חששות וללא תנאים. אנחנו לקראת סיום התכנון של חזון מרכזים לישראל. כבר אלפים שמעורבים בו, ועד יום העצמאות הקרוב נגיש אותו לקברניטי המדינה. אנחנו קוראים לכולכם לקחת חלק. חברינו היקר, השר כחלון, דיברנו על זה עוד לפני הבחירות, ואנחנו קוראים מכאן היום לממשלת ישראל, ובעיקר לך, לעשות מעשה. מעשה של פעם במאה. להחזיר את החזון למדינה, לאפשר לכל ילד ומבוגר לדעת שהוא חי במדינה שיש לה כיוון, ערכים, משמעות ודרך, שגם אם היא קשה, היא טובה, היא מוסרית והיא מעשית. דרך שיש אור ותכלית בסופה. בוא נעביר את חוק מרכזים לישראל בנגב ובגליל בשנה הקרובה. בוא נקים משרד, סוף סוף שיהיה רלוונטי, את המשרד לעתיד ישראל. אתה יודע כמה זמן ייקח לתכנן וליישם. זה היה צריך להתחיל מזמן. חברות וחברים, להמציא את Waze זה חתיכת חוכמה. אבל בואו נראה מי מסדר את ההתיישבות הבדואית. מי צולח את הבירוקרטיה בשביל אחרים? מי הופך את חצור הגלילית לאימפריה? מי משנה את האתוס הלאומי? מי גורם לחורה להיות עיר הילדים? מי אלינו לסטארט-אפים החברתיים? אלו האתגרים האמיתיים של הדור שלנו, זה הייעוד שלנו. מהחוסן והשלום הפנימי הזה, מי יודע, אולי גם יבוא השלום האזורי המיוחל. ועד שיבוא, לפחות נחיה ביחד, בשגשוג, בהיגיון ובשוויון. ממשלה יקרה, תעשו את זה. אל תפחדו, תביאו את הפלטפורמות, תארגנו את התקציבים. אנחנו לא זזים מכאן. נחלום, נלחם, נתמודד עם הכל ונצא חלוצים. אנחנו חייבים לכתוב את ספר ההמשך לאלטנוילנד. אבל את הספר הזה כותבים במעשים. נשבענו לסבים ולסבתות שלנו ששרדו את השואה. התחייבנו מעל הקברים של החברים שלנו שלא חזרו מהצבא. והבטחנו לילדים שהבאנו לעולם שתהיה כאן מציאות אחרת. הרבה יותר טובה. עתיד ישראל במרכזי חיים עצמאיים ומשגשגים בנגב ובגליל. אם נרצה, אבל בעיקר אם ניצור, אין זו אגדה. תודה.